אוקיי, אז אני מניחה שאתם מכירים גם אותי, גם את התמונה שלי, גם את התמונה לידי, היא אותה תמונה. שמי אנה מרמלת, מאמנת בריאות, הרזייה וגמילה, מומחית לחיזוק שליטה עצמית, כי בלי שליטה עצמית אנחנו לא יכולים להשיג שום דבר. טיפול בדחיינות, למה מחר דיאטה וחדר כושר אחרי החגים, וטיפול בהתמכרויות, ואנחנו כולנו מכורים למשהו, כמו ששרים בשיר, או למישהו או למשהו, אבל רובנו, אני לא אומרת כולנו, מכורים לאוכל, וכדאי לנו להתמכר לאוכל שמקדם אותנו למטרות להיות יותר בריאים, חזקים, כלילים, ולחיות עד 120, נו בעזרת השם כמובן, כי השם לא עובד בשבילנו, הוא עובד איתנו, אז כדאי לנו לעבוד. ואז, ודבר הכי חשוב, לעשות משהו, כי אין לנו אופי, יש לנו הרגלים, זה המוטיבציה. עם המוטיבציה אנחנו יכולים לשנות הרגלים רעילים למועילים. טוב. אז זה הכתבה שלי במגזין לאורך חיים מנטה, על השיטה שלי, זה חלק מהלימודים שלי, אני לומדת נונסטופ, כל יום אני מתעדכנת, כי כל יום יש חידושים בתחום של אורך חיים בריא, ודיאטות כמובן, ודיאטה זה לא חסה, דיאטה זה אורך חיים, חבר'ה, בתרגום המדויק. אז ככה, כל מה שאנחנו אוכלים, נלחם במחלות או מאכיל אותם. כן, 40% מכל מיני מחלות קשות אפשר למנוע, רק על ידי אכילה נבונה, יותר מ-50% חולי אלצהיימר יוכלו למנוע את המחלה על ידי תזונה, חבר'ה, 60% מחולי סוכרת אין תורשה. אז לכן יש משהו בידיים שלנו לעשות, לא הכל כמובן, יש גורל, יש גנטיקה, זה מאוד שולי, 7% רק השפעה גנטית, אבל עדיין יש גם אפיגנטיקה, סביבה, הכל, אבל גם אנחנו יכולים משהו לשנות בחיים שלנו. ותכף אנחנו בעצם כן משתדלים להיות בצד ההוא, לאכול כל מיני דברים בריאים וטעימים ולא בצד ההוא, אבל אני אף פעם לא אומרת אנחנו never ever לא אוכלים פיצות או המבורגר או מה שאנחנו אוהבים. אני אוהבת מאוד עוגות, עוגיות, בעצם אני אוהבת הכל, ולכן למדתי שליטה עצמית, כדי לשלוט בחשקים שלי, כדי לא למות מסוכרת כמו סבתא שלי נפטרה, אהבה מאוד את הלחמניות, לחם כמוני בדיוק, וזהו. אבל היום יש לנו הפתעה, כי כולנו מכירים את המשפט הפתגם, שאתה מה שאתה אוכל, וגם כן אני מאוד מאוד אוהבת את התמונה הזאת, אתם רואים? צורה להמבורגר ופה קוקה קולה, אבל אנחנו לא אוכלים המבורגרים כל יום ולא שותים קוקה קולה כל יום. אני אומרת על לגביי, אני לא יודעת מה אתם, אבל אני מניחה עד כמה שאני מכירה את הקהל, את דניה ראיתי ועוד ראיתי בנות מסדנאות שלי, ממרתונים שלי, ממועדון המוטיבציה שלי, שאני יודעת איך שהם אוכלים, כמה הם משתדלים לשפר את הרגלי האכילה. אז בעצם התברר שזה לא תמיד נכון המשפט הזה, כי אנחנו כן, המודעות לרובנו ישנה ומאוד גבוהה בעניין, ואנחנו כן משתדלים לאכול יותר נבון, אבל מה? זה לא תמיד יעזור לנו, ותכף נדע למה. כי המחקר מדעי חדש ומרתק מראה כעת שאנחנו לא תמיד מה שאנחנו אוכלים. הנה, by the way, הצילום של ארוחה של אחת מהאלופות שלי במועדון המוטיבציה, שהשתתפה בכמה סדנאות והורידה משהו כמו 18 קילו. אז הנה, ככה היא אוכלת, איזה יופי.
ולא סתם בחרתי את את הארוחה, כי יש פה משהו שעליו אנחנו נדבר גם כן. אז התברר שחומרים התזונתיים הזמינים במזונות מסוימים אף פעם לא נכנסים למעשה למערכות של הרוב האנשים שאוכלים אותם. אתם מבינים איזה בסה? אני חושבת שאני אוכלת נבטים כל בוקר, ואני מה זה אמורה להיות חזקה ובריאה, אני לא יודעת עד כמה, והתברר שאני לא יודעת, אז אם הם נספגים, החומרים המזינים, האם הם נספגים בגוף שלנו. אבל זה ידענו, שבעצם הספיגה והחילוך חומרים שלנו גם כן יורד עם הגיל ואין מה לעשות, חוץ מלעשות מה שאנחנו עושים, מחפשים דרכים לעשות משהו, מה שבידיים שלנו, אבל למה זה קורה? ומה ניתן לעשות עם זה? אז מיקרוביום המעיים שלנו שונה כמונו ומשתנה לפי תזונה, גיל וגנטיקה, כך שאנשים שונים מייצרים אורוליטין, שהוא השחקן הראשי שאנחנו מדברים, שהוא עוזר לגוף שלנו של לספוג את החומרים שהם מעכבים את ההזדקנות. כי כולנו רוצים להיות צעירים לנצח, why not, נכון? ואנחנו אמורים להיות הרבה יותר שנים מאשר רובנו כאילו חושבים לפי המדע. אז על מה מדובר בעצם? אלה ללא חיידקים, במיוחד ממשפחת, טוב, אני לא יכולה, קלוסטרידיאליס, אירומינו, סוסה, שאני אקרא את זה, אבל לא משנה איך קוראים להם, שחיות במעיים שלנו, שלהם, כאילו של האנשים, לא יכולים לייצר שום אורליטין א', א', בכלל. זאת אומרת, חומר שהוא חיוני לנו, שאנחנו כן נהיה יותר בריאים מהאוכל שלנו, אז פשוט לא מיוצר. לפי המחקר, משהו כמו 60% של אנשים לא מייצרים את החיידקים, אין להם יכולת ליצור את האורליטין, כי הוא לא נמצא בטבע, הוא נוצר על ידי החיידקים ואיזשהו חומרים שתכף אני אסביר במעיים שלנו על ידי החיידקים. אז מה אנחנו עושים? אז אפילו מי שיכול לייצר את האורולטין A לא מייצר כמעט מספיק ממנו גם כן, ורק אחד מכל שלושה אנשים מייצרים מספיק אורולטין A. אז כל הטענות למעיים, חבר'ה, אבל אנחנו גם כן צריכים לדאוג שהמעיים יעבדו בשבילנו, אם אנחנו נעבוד בשבילם, כי זה הדבר כמו ניסויים, אנחנו לא יכולים לבגוד בבן זוג ולצפות ממנו שהניסויים שלנו יהיו תותים, נכון? אז הסיבה לכך היא שאין להם את החיידקים הנכונים במעיים שלהם להקל ולאבד אותם. זאת אומרת, חלק גדול לא באשמתנו, ועדיין לא יודעים בדיוק, ואפילו אי אפשר לעשות בדיקה כזאת שגרתית שאנחנו עושים בקופת חולים, כדי לדעת האם יש לנו את החיידקים שאנחנו רוצים שהם יהיו שם, שהם מאוד משפיעים גם על ההשמנה, by the way, גם על הדלקת כרונית, שהיא הדבר שהוא סימן של ההזדקנות, וזהו. אז מה עושים? אז מהו בדיוק קודם כל האורלטין הזה? המולקולה נגד הזדקנות וכיצד הוא מועיל לבריאות ולאריכות ימים. בעצם מה השפעתו? אז קודם כל נכיר מהו ואיך אנחנו כן יעזור לגוף שלנו לייצר אותו. אז אחד מתשעה גורמי הזדקנות העיקריים הוא
הרס המיטוכונדריה, וכאן נכנס לתמונה אורליטין, כי הוא בעצם התפקיד שלו העיקרי זה לתקן את ההרס או לתקן, לעזור לאוטופגיה, למיטופגיה. מיטופגיה, זאת כמו אוטופגיה, זה הרס תאים שכבר הזדקנו ומרעילים את הסביבה. גם כן מיטוכונדריות עם הגיל הם מתקלקלים, ומכיוון שהגוף, המנגנוני הגוף שעם הגיל הם יורדים, אז הם פשוט לא מסוגלים לנקות את את הספם, את הזבל בין התאים, וזה גורם להזדקנות מזורזת. אז מי מעוניין בזה? אף אחד, נכון? אז מה אנחנו עושים? כולנו בעצם, אנחנו מכירים, כבר דיברנו על בר, לא רק אני כמובן, ואתם יודעים גם כן, לא רק מההרצאות שלי, of course, על המיטוכונדריה, ואז שהמיטוכונדריה בעצם התפקידה להמיר את האנרגיה של של האוכל שאנחנו אוכלים בדיוק לאנרגיה של תאים. אז לאורליטין יש תפקיד מרכזי בהמרה הזאת, ושאם הוא לא איננו בגופנו, אז בעצם המיטוכונדריה לא יכולה להפיק מספיק אנרגיה, שזה חיוני, זה נחוץ לנו, שאם אין אנרגיה אנחנו פשוט מתים. אז מעגל הקסמים או הפגנת הרדיקלים, זאת אומרת היא חמצון יתר, גורם לאי היעילות של מיטוכונדריה. מה זאת אומרת? שהמיטוכונדריה מאמירה את המזון שאנחנו אכלנו לאנרגיה של תאים, אז נוצרים רדיקלים חופשיים. זה לא שהם ממש גרועים לנו, no. אין שום דבר בגוף, בתהליכי הגוף, שהוא מזיק לנו, אבל בצורה מאוזנת. זאת אומרת, התחמצנות יתר, זה מה שהורס את המיטוכונדריה וכל התאים וכל האיברים ומזדקן אותנו. אז דחוף לצרוך אורליטין, טוב, אבל איפה אנחנו נשיג אותו אם אין לנו את הבקטריות האלה? כי אם אין לך כוח, ולא בגלל חוסר מוטיבציה, כי מי שהשתתף והיה באימונים שלי ובסדנאות מרתונים וכן הלאה, יודעים שהמוטיבציה זה דלק, ושאם אין לנו מוטיבציה אז אין לנו כוח נפשי לצאת להליכה או לעמוד מול הפיתוי של בורק הסעוגה וכן הלאה. אז אם אין לנו כוח, ולא בגלל שאין לנו מוטיבציה, אז התחנת הכוח הפנימיות שנקראות מיטוכונדריה, מי שלא כל כך זוכר, דורשות טיפול 10,000. זה המיטוכונדריות שלנו, ככה התהליכים של שמתרחשים שם זה אקשן, והיעילות שלהם בקרב לאנשים בני 60 ומעלה נמוכה ב-40% מאשר אצל אנשים בני 40 ומטה. אז מה עושים אם אנחנו כבר קצת יותר מאוגרים של בני 40? אז זה לא תחנת כוח לייצור החשמל בחדרה, שתכף זה מאוד דומה, אלא משלנו הפנימית. זאת המיטוכונדריה, מיטוכונדריה זה ברבים, כאילו כל המערכת מיטוכונדריאלית, שזה התחנות הכוח הפנימיות שלנו, שהגוף שלנו לא יתפקד אם לא יהיה לנו דלק. By the way, אם אתם מכירים את השלגן ציאנידי, זה הרעל, ציאניד ככה, השלגן ציאנידי בעברית, בעצם מה הוא עושה? הוא לא נותן למיטוכונדריה לייצר את הדלק, שזה ה-ATP, שתכף אני אסביר עוד פעם מה זה, בעצם שהוא מאוד מאוד נחוץ לא רק לשירים, לתפקוד שכל הגוף כמו דלק. אם יש לנו פרארי, אין דלק, חבר'ה, לא זז הפרארי גם כן. אז גם כן מיטוכונדריה משפיעה על המוח שלנו.
וכל התהליכים כימיים שונים בגוף צריכים את הדלק הפנימי התאי שלנו. אז ATP זה בעצם בעברית אדינוזין טריפוספט, שנוצר על ידי התחמצות זרחני במיטוכונדריה. הוא הדלק הפנימי שלנו, ואם הוא נגמר, אז החיים נגמרים. זה בדיוק מה שאני אמרתי, שרעל אשלגן ציאנית חוסם את התהליך של התחמצות זרחני, שיוצרת את ה-ATP. אז לכן אתם יודעים שיש גם הרבה בסרטים על מרגלים, ששם כאילו בצברון יש תמיד אמפולה עם האשלגן ציאניד הזה. זה בדיוק הזה שהם, אם הם לוקחים את האמפולה ונושכים אותם ובולעים, אז תכף הם בדיוק כמעט תכף מתים. למה? אין ATP. אז זה שתבינו כמה זה חשוב לנו. אז כל יצור חי צריך את האנרגיה של התאים כדי לחיות, כמו שהבנו. האנרגיה מפעילה את התפקידים החיוניים של גופנו מתגובות מטבוליות ועד להנעת שרירים שלנו. זאת אומרת, הכוח הנאורים שלנו הוא מאוד מאוד תלוי על פעילות של מיטוכונדריה, על תהליכי הרס ותיקון מיטוכונדרי, וזה משפיע על תפקוד לב, כליות, עיניים, מוח ושרירים. ואז לכן אנחנו גם מערכת חיסונית, by the way, המערכת החיסונית מגיבה, כן, מגינה עלינו, כמובן אנחנו יודעים מה התפקוד, והחשיבות מיטוכונדריה להפחתת דלקת, עם ההזדקנות הידועה גם בשם ההזדקנות דלקת, שדיברתי שההתחמצות יתר מוביל לתהליכים דלקתיים, שזה גם כן מזרז את ההזדקנות. אז זה המערכת החיסון, שהיא גם כן תלויה ב-ATP, זאת אומרת, אנחנו תלויים, אין מה לעשות. זה החמצן שלנו, זה הכוח שלנו, זה הכוח הנאורים. גם חומצת אמינו, by the way, טאורין, עוזרת למיטוכונדריה. הטאורין הוא עוזר לתפקוד שרירים, היווצרות מלח מראה והגנה נוגדת חמצון של הגוף, אבל ההרצאה הזאת לא הייתה במתק, אז עשיתי הרצאה הזאת במועדון המוטיבציה, שם אני מכינה הרצאות מיוחדות, אז מי שמצטרף למועדון, אז הוא זכאי להצטרף, לשמוע את ההרצאות האלה. אז במהלך החיים, כבר מגיל צעיר, אנו מתחילים לאבד מסת השריר, כמו 1% בשנה, פלוס מינוס, כל אחד בקצב שלו, אבל ככה, בשנה. אחת מתופעות זקנה היא סקרופניה. סקרופניה זה איבוד מסת השריר, אז לכן אין לנו כוח. אז מאוד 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 חשוב לעשות תרגילי כוח, אז אתם מבינים למה זה חשוב לנו, וליצור מוטיבציה למה זה חשוב לנו ומה זה ייתן לנו. אז הנה אנחנו יודעים מה זה ייתן לנו, אוקיי? כי הרבה אנשים עושים הליכות, רוקדים וזהו, אבל מזלזלים בתרגילי כוח, אז זה מאוד מאוד חיוני לנו, חבר'ה, כי אחרת לא יהיה לנו כוח לגמרי. אז הירידה הזו מתחילה מוקדם ממה שאנחנו חשבנו, ולמרבה הצער, ככל שאנחנו מתבגרים, רמת האנרגיה שלנו יורדת, כי מה זה אנרגיה? אם אין לנו כוח, אם אין שרירים, אז אנחנו לא יכולים פשוט להזיז את הגוף שלנו. אז אתם רואים שכבר בשיא של הכוח, זה בשנות 30 שלנו, וככה זה יורד ויורד ויורד. אז הנה, אין מה לעשות, חוץ מלעשות, לעשות תרגילי כוח ולדאוג שיהיה לנו אורלטין, כי הוא התפקיד המרכזי שלו לשמור על הכוח שלנו.
שאנחנו לא סתם נאכל אוכל בריא וכאילו חושבים שאנחנו עשינו our best, אבל לא, כי הנה בבקשה. זה הגרף, אגב הגברים יורדים בכושר יותר חד מנשים, למרות שהם בכושר והם יותר חזקים כמובן מאיתנו, אבל הם יורדים, כאילו אתם רואים, זהו משהו בגיל 30, זה ה-C, ואחר כך מתחילה ירידה וכן הלאה. זה הגברים, זה הנשים. אנחנו לא כל כך חזקים, אבל גם כן אנחנו לא יורדים בכושר כך אחד כמו הם, לא נופלים מהפסגת אברסט, אבל גם כן מורידים, אז לכן מאוד מאוד חשוב לנו לשמור על השרירים. אז מחקר חדש הביא עוד הוכחות, כי היו הרבה מחקרים בנושא של אורוליטין וגם כן הכוח הפיזי שלנו ובכלל של תהליכי, איך לעכב את התהליכי הזדקנות, זה מאוד מעסיק בעצם מדענים. אז הנה, אז המחקר החדש, כל הוכחות על השפעת אורלטין על ביצועים ספורטיביים וביומרקרים המעידים על תקינות המיטוכונדריה. כמו שהבנו, מיטוכונדריה זה תחנות הכוח, זה מעיין הנאורים שלנו. אז הנה, אורלטין א', improves muscle strength, exercise performance, and biomarkers of mitochondrial health. הנה, בבקשה. אצל אנשים שהם לקחו גילאים מ-40 עד 64, משהו כזה, אבל זה תוקף גם כן לגילאים יותר מבוגרים. אז תוצאות של המחקר היו הנה, שזה שמי שלקח אורלטין, תוסף של אורלטין, אז הם גם כן שיפרו את הבריאות המיטוכונדריות, גם כן המסת השריר הייתה הרבה יותר גבוהה, וגם כן את הביצועים שלהם. אבל מה חשוב מאוד לציין, שלקחו אנשים עם השמנת יתר, זה משהו BMI, משהו 30 פלוס, 31, ואנשים שלא עוסקים בספורט. זאת אומרת, רק באמצעות תוסף אורלטין, אז הם השיגו את השיפורים כאלה. אז ככה זה אורלטין מאוד מועיל לנו, אבל איך להשיג אותו חוץ מתוסף מזון, וביי דה ווי, התוסף מזון שהם נתנו, עכשיו אני חיפשתי אונליין, המלאי נגמר, כנראה שכולם כבר קנו אותו, I have no idea למה, אבל בינתיים אני לא מצאתי, אם אני אמצא, אז אני אשתף אצל מועדון המוטיבציה שלי. אורלטין מתקן הרס המיטוכונדרי, כמו שדיברנו, זה ככה, זה המנגנון שהם מתקנים את מה שהמיטוכונדריות הפגועים וגם כן זקנים, ונוצרים מיטוכונדריות חדשים. אז הנה, זה גם כן בהשפעה של אורלטין, זה של פלצבו, זה של 500 מיליגרם אורלטין, וזה 1000 מיליגרם. אז אני רוצה להגיד כבר תכף, אל תחפשו עכשיו תוסף מזון. אני, זה בגדר ההרצאה שלי, זה שאתם לתת לכם חומר למחשבה, ידע נוסף, אם אתם לא ידעתם עד כה על זה, that's it. על תוספי מזון, למרות שלא גילו שום side effect של אורלטין, במהלך 4 חודשים עשו מחקר הזה, אבל עדיין אני לא ממליצה. אתם מתייעצים עם הרופאים, that's it. Not it, זה רק חומר למחשבה ולידע כללי, אוקיי? Okay? וגם כן אני, על מה אני כן אמליץ, על מה אני כן אמליץ, זה על אוכל שאנחנו בעדווה לא יודעים, אני לא יודעת אם יש לי את החיידקים הנכונים האלה,
ויש לי לא רק חיידקים, אני חושב, אמור להיות איזון בין החיידקים, אוקיי? זה מה שחשוב. אז אני לא יודעת, יש איזשהו בדיקות מעבדה מאוד יקרות, אני לא יודעת אפילו אם יש, אם אנחנו יכולים לגשת באופן, אני חושבת שלמשל day two, בדיקות שזה בודקים את המיקרוביוטה, אני לא יודעת, לא עשיתי, כי זה עושים בדרך כלל לסוכרתיים או טרום סוכרתיים, עד כמה שידוע לי, שמשתתפת אחד במועדון, אז היא עשתה את זה, אז אני לא יודעת אם שם בבדיקה הזאת, שהיא די יקרה, אם מראים את האיזון, I have no idea, אני לא יודעת, אני צריכה, אני אבדוק, אבל עד כה, עד היום, אני לא יודעת אם יש דבר כזה שאנחנו כן יכולים לבדוק את זה, אוקיי? לפחות לדעת, אוקיי? So, רק אנחנו יכולים לעשות משהו, להשיג מסקנות על האיזון החיידקים, שתכף אני גם כן אדבר על זה, לפי אם יש לנו דלקת כרונית של מעיים או השמנת יתר, אז זה מעיד על איזון, על זה מעיד על האיזון של מיקרוביוטה. אז מה הוא רליטין בעצם והיכן הוא נמצא? טוב, אנחנו כבר יודעים שהוא נמצא כתוסף, כי עשו מחקר על זה, כי למה עשו מחקר על זה? כי גילו קודם שהוא פשוט לא מיוצר אצל הרבה אנשים, רוב האנשים. So, אני יכולה לאכול מיץ, רימון, שהוא עלוב, by the way, וזה לא עושה לי כלום, אוקיי? רק פרוקטוז אני אקבל, וזה it, וכמובן קלוריות. אז אורלטין מיוצר על ידי חיידקים במיקרוביון מעיים, האורלטין הוא פוסט-ביוטיקה. פוסט-ביוטיקה, מה זאת אומרת? זה התוצר שהחיידקים יצרו לנו מסיבים תזונתיים, by the way, לכן מאוד מאוד חשוב לצרוך סיבים תזונתיים, אבל תלוי איזה, אוקיי? המסונתזת לאחר אכילת מזונות מסוימים עשירים בפלאונואידים, כמו פירות יער, אגוזים, בעיקר רימונים. פוסט-ביוטיקה היא תוצר לוואי מהמעיים שיכולים לשמש כתרכובת מעודדת בריאות. אז הנה, זה האלופים של החומר שהוא הקודם והוא נחוץ לייצור לסינתזה של אורלטין. אז נקרא החומר הזה, זה אלגיטנינס קוראים להם, או חומצה אלגית. אז אחד מהמקורות הידועים ביותר לאורלטין הוא הרימון, למרות by the way לא ידעתי, למרות היותו ידוע כפרי המוות במיתולוגיה היוונית, לא ידעתי, אבל אצלנו זה סמל של בריאות ופוריות וכן הלאה, עד כמה שאני יודעת, בסדר. ולרימון דימוי תכשיט יש יתרונות בולטים לאריכות ימים. במהלך העיכול, החיידקים מעיים ממירים את המולקולה אלגיטנינס הכלולה ברימון לאורלטין א', לאורלטין A. אוקיי, so, עכשיו עונת התפוחים, לא עונת התפוחים, לא תפוזים, אלא רימונים, ראש השנה, זה סמל של ראש השנה, אז בבקשה תקנו ותאכלו. אז אורלטין לא נמצא בשום מקום כאילו בטבע, אך ניתן לסנתז, כמו שאמרתי, בעצמות מזונות מלאים מסוימים, רימונים, אגוזים, פירות יער, פטל תותים, פטל שחור, תה, by the way, ענבי מוסקדין, זה כנראה מוסקד, אני לא יודעת, פירות טרופיים רבים ועינות מיושנים בעץ אלון. חבר'ה, זה by the way, זה כמות של אלגינינים, חומצה אלגית, למשל ברימון, זה המון, ברימון זה המון, אוקיי?
אבל אתם יודעים שאם אין לנו חיידקים הנכונים, אז לא יעזור לנו כלום. מכיוון שהאורליטינים הם המטבוליים של מיקרופלורה, הנגזרים של חומצת אלאגית, כגון אלגיטינינס, לא משנה, אז חשוב לציין שהאלגיטינינס מציגים זמינות נמוכה, והופכים במעיים לחומצת אלאגית, והמטובולים של מיקרוביוטה אורוליטינים שנמצאים בפלזמה. זאת אומרת, זה הכל חיידקים, תפקוד של חיידקים, המערת חומצת אלאגית לאורוליטין תלויה בהרכב מיקרופלורה אישית שלנו, חבר'ה. טוב, אז מה יש פה בפנים? אלוהים, נו, אוקיי, אז עכשיו אני כבר צריכה לדעת איך אני אדע. אז אוקיי, אז מה עושים חוץ מפעילות גופנית, כמו שהבנו, כדי לא לאבד מסת השריר, כוח הנאורים, שזה מאוד מאוד חשוב מכל מיני צדדים, לא רק שאנחנו נהיה עם קוביות בבטן, אלא שיהיה לנו כוח לזוז ולחיות. אז הנה, זה איזון מיקרוביוטה, זה של איזון של בקטרואידים ו... פירמיקוטים, ככה קוראים לבקטריות כאלה, ושאחד מהם, שאם איזון בצד אחד מוביל להשמנה, ובצד שני לדלקת מעיים, אבל על זה יהיה הרצאה במועדון המוטיבציה שלי ביום ראשון בשמונה בערב. אז ככה, עם היקף המותניים, זאת אומרת כבר אנחנו יכולים להסיק מסקנות, אני לא יודעת אם זה ככה, אבל ככה אני חושבת, שלמי שיש השמנת יתר, אז כבר אין איזון מיקרוביוטה. זאת אומרת, אנחנו צריכים גם כן כאילו להפוך, כאילו מה קודם או ביצה או תרנגול, אז בינתיים שאנחנו יודעים המיקרוביוטה קובעת אם אנחנו נזכה כאילו מכל לספיגה של כל החומרים המזינים באוכל שאנחנו כל כך משקיעים בו, ואז למי שיש השמנת יתר זה ברור, או דלקת כרונית, דלקת במעיים כמו קרון, כמו מעיים רגיזים, רגישים, וזהו, אין איזון של מיקרוביוטה. זאת אומרת, אז אם להצטרף למועדון המוטיבציה, אז תדעו מה לעשות בעצם, כי הסוד לחיים ארוכים, מותניים צרים, למישהו כן המותניים יותר ממחצית של הגובה, אז פשוט אנחנו צריכים לטפל בזה, וכאילו גם כן שאנחנו מטפלים בשומן בטני וצמיגים וזהו, אז כמובן התפריט בריאה היא מאוד מאוד עוזרת לנו גם כן לאזן את המיקרוביוטה שלנו, כי אנחנו מכניסים כל מיני חומרים, ובעצם אני כל הזמן עושה מתעדכנת מה ניתן לעשות, איזה, by the way, איך לאזן אותם, יש גם כן תוספי פרוביוטיקה מסוימים לתמיכה או באיזון, אז זה לא בהרצאה הזאת במועדון, אז ככה. אלצהיימר גם כן סוכרת סוג 3 שיכול למנוע בעזרת אכילה נבונה, הנה עשיתי טעות ולא שמתי לב, וזהו. אז חבר'ה, לצרוך פרוביוטיקה, כי נו, קודם כל אפילו בלי שום קשר לאורוליטין, ואם יש כיף מותניים יותר ממחצית הגובה, זה גורם לכל המחלות ומקצר את החיים שלנו, אין מה לעשות, זה הוכח מדעית. זה לא אני קבעתי, כל סנטימטר מעבר להיקף המותניים התקין גוזל שנה וחצי מהחיים, חבר'ה. תמדדו גובה, מחצית הגובה, זה ההיקף המותניים פלוס מינוס בריא.